תראי, אני מישהו אחר. אני חושב שחצי שעה אחרי צאת שבת זה הזמן. הבנת אותי? כמו שיש חצי שעה ביום רגיל, אז זה יוצא רבן אותם. חצי שעה אחרי צאת שבת זה רבן אותם. מה לא? מה לא? צאת ב-20 עכשיו? צאת שבת זה 40 דקות אחרי השקיעה. תוסיף עוד חצי שעה, זה שעה 12 דקות. 40 דקות ועוד 30 דקות? שעה 12 דקות. סידרתי אותך. שעות זמניות זה פחות, נכון? כן. ירוויח את כל הכיוונים. כן, תופס ככה את רבנו תם. זה ברור בתרומת הדשן שבערב שבת זה זמן הדלקה מיוחד, נכון? ערב שבת מתי מדליקים? לא, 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 אל תגיד. לא פלגה מנחה. כמה זמן לפני השקיעה? לא פלגה מנחה. יש הרבה פוסקים שלפי תרומת הדשן אסור להדליק פלגה מנחה. כן, סמוך. כל הרבנים כתבו סמוך. זאת אומרת, ב-20 דקות. רגע, רגע. אז אם כן, כמו בכניסת שבת זה זמן מיוחד, כמו שכותב לי תרומת הדשן ולא פלגה מנחה, ככה בצד שבת. מה אתה רוצה שאני אדליק בלי תוספת? יש לי תוספת, אז עדינו אחר כך. וגם המציאות בשטח מראה שבמוצאי שבת יש יותר אנשים ברחוב יותר מאוחר מאשר בזמן אחר, כי זה זמן שצאת שבת, כולם מאחרים. אז הכל בסדר. בסדר? זה הסתבכת עכשיו. כן. לא, זה בסדר, אני, דעתי זה בסדר. דעתי זה בסדר. מה, שבת? נכון, אנחנו מדליקים בצאת הכוכבים. מי לא מדליק בצאת הכוכבים? לא, אין, לא. מוצא שבת יש דין תוספת, רש צדיק גימל, מרן, תפתח, רש צדיק גימל. מרן אומר לנו שיש דין תוספת מחול על הקודש, שלא מספיק כוכבים רגילים, אלא צריך לחכות לכוכבים קטנים רצופים. ולכן זה מגיע ל-40 דקות. אבל 20 דקות אחרי השקיעה כבר יש כוכבים. יש, לא, יש ב-25 נגיד, כן, אבל הם רחוקים אחד מהשני. כדי שיהיה דין תוספת צריך לחכות לקטנים רצופים. קטנים רצופים יוצאים רק בשעה 40 דקות אחרי השקיעה. ככה כתבו כל המעריקש הראשון שכותב את זה. צריך צאת שבת, לא קשור צאת הקרובים. צריך צאת שבת, דין תוספת מחול על הקודש, צאת שבת זה 40 דקות. בסדר? זה זמן מיוחד, אין מה לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הערכה ברורה טוען שלא, מי שמכר יש לו מי לסמוך. בסדר? הכל טוב. יאללה, אנחנו כאן עם יעקב אבינו על הסיפור של יעקב אבינו אחרי, לפני שהוא פוגש את עשיו, אז הקדוש ברוך הוא שולח לו, ויש לו כאן אחד מהניסיונות המסוימים שיש פה. יעקב גומר ויעבירם את הנחל מעבר יבוק, שזה סוד גדול, ואז ויבטר יעקב לבדו ויאבק ישימו עד עלות השחר. זה גמרא במסכת חולין דף צדיק א', מספרת לנו מה שקרה פה, ואומרת שהאבק שלהם עלה עד כיסא הכבוד. כן? ומי זה היה? זה היה הסמחמם, שרו של עשיו. והוא כאן בא לתפס את יעקב. מה קורה פה? אז יש פה, במפרשים איך שלומדים את הסוגיה. הכלי יקר פה אומר דברים נפלאים ביותר. אומר כאן זה לא סתם סמחמם, אלא זה פשוט יצר הרע כפשוטו, שהוא מחפש את הבן אדם. הגמרא אומרת על היצר הרע, למה הוא דומה? לזבוב, ויושב בין שתי מפתחות הלב. אומר, תפתח, תעשה ניתוח לב, לא תמצא שם זבוב שם. מה הסיפור הזה? זבוב יושב בין שתי מפתחות הלב. מה הרווחת במשל הזה?
אלא אומר לי הכלי יקר, כאן הוא בא לרומוז לך את העניין, עניין הגדול של יצר הרע. יצר הרע, כאן זה השטן פה בכבודו ועצמו, מחפש נקודת תורפה לתפוס את הבן אדם. ברגע שהוא אדם מושלם, יושב ועוסק בתורה, במצוות, בשלמות, אין פגע רע, יצר הרע לא יכול להגיע אליו בכלל. הוא לא מתקרב אליו, ולא, אין לו שום קשר אליו, אין מה לעשות. אבל כמו זבוב, לא בא לבשר חי, מקום שהכל בריא והכל סגור והכל תקין, אין לזבוב מה לעשות שם. מה הוא מחפש? מחפש פתח. אם יש פצע הכי קטן, פתח הכי קטן, מיד הוא מתלבש שם, ויושב לו, עושה שם אינפקציה, זיהום, וזה העניין של הזבוב. זה המשל, אני משל את יצר הרע. יושב לו בין שתי מפתחות הלב, פירושו, ברגע שיש סדק, שיש איזה פתח קטן, ולו הכי קטן, הוא בא להתיישב שם, והוא בא להחטיא את האדם. אז אומר, וזה הפירוש במילים, לפתח חטאת רובץ. הוא מחפש שיהיה לו איזה פתח, כדי להגיע למצב שהוא יתפוס את האדם. אומר כאן, היצר הרע, השם שלו סמך מם. אומר למה? כל העניין שלו לסמא עיני האדם, ולהקותו בעיוורון, ולעשותו סומא מעין השכל. אשר לא יוכל הרואה לראות במראות האמת, לבוא לראות פני השם, בסוד השם לראה בסתרי התורה. אומר, אדם שהוא זוכה, אז הוא רואה פני השם. מה זה לראות פני השם? לבוא בסוד השם לראה בסתרי התורה. אדם שמתעלה ברוחניות, זוכה לדעת את סתרי התורה. אבל כאן, התפקיד של השטן שלא תגיע לדרגה הזאת, להפריע לך. ולהקות את האדם בעיוורון. ומה הוא? הוא השטן, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע, כמו שהגמרא אומרת בבבת התזיין. והסמך מהם זה שותפו של ענבים, בליוד, כן? וכמו שראינו, והימים ימי ביקורי ענבים. מה זה ביקורי ענבים? האותיות לפני ענבים זה הסמך מהם, נכון? סמך זה לפני עין. ומם אחר כך יש נון, נכון? ענבים. זה הסמך מם, א' אחר כך ב', אז זה ביקורי ענבים. האותיות לפני ענבים זה הסמך מם. אז הענבים גם כן אותו סגנון. יין שיוצא מן הענבים הוא משקר את האדם. והוא עיוור בסתם עיניו. כמו שכתוב, חכלילי עיניים מיין. בסתם שיקור הולך כמו עיוור וסומא. אומר, אז כמו הנביא מסמים את הבן אדם, ככה סמך מם הזה שותפו של כל מזימותיו לסמא עיני האדם, שלא יוכל לראות את השמש. וכן, וכמו הנביא מסמים את העין הגשמי, הסמך מם שותפו של הענבים מסמא את העין השכל, שלא יראה במראות האלוהים, וזהו סם אל, מסמא מראות אלוקים, שלא יראה מראות אלוקים. זה העניין של הסמך מם. עכשיו כאן, יעקב אבינו מושלם, מחפש אותו הסמך מם, עשרות שנים, כבר כאן הוא בגיל כמה? יותר מ-90, 99, ורוצה לתפוס אותו. וכאן יעקב אבינו, הוא תופס את יעקב. מה קרה? אומר, כאן יעקב אבינו עשה מעשה שלא יעשה, שהוא סיכן את עצמו, והוא עבר עבור פחים קטנים. מה בשביל פחים קטנים אתה צריך לסכן את עצמך ולעבור את הנחל? זה נראה שזה בגדר של אהבת הממון, שיש את זה בעיקר אצל התמיד החכמים. תמיד החכמים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. וכאן יעקב אבינו כביכול, לא עבר את חוק ההסתפקות, יכל לוותר על הפחים קטנים. רוב האנשים היו מוותרים על זה דבר שזה לעבור את הנהל, הוא לא ויתר. כאן הוא נלכד כביכול בתאוות הממון. ואז אם אדם נתפס בתאוות הממון, אומר הפסוק, וכסף וזהב ירבה לך ורם לבבך ושכחת את השם אלוהיך. כן? זה בדברים ח' בפסוק י' ג'.
לכן ויאבק איש עמו, אחרי שהוא תפס אותו בדבר קטן, זה פתח קטן שהוא תפס אותו, מיד ויאבק איש עמו, מה? הגיע עליו הסמך מהם לגרום לו לשכוח מהאלוקות לגמרי. ויאבק לכמו, וזה לכל זה כדברי הכלי יקר, כמו ויחבק. א' וח' מתחלפים באותיות אחריה. ולדרוש ממנו גם כן ויאבק לשון אבק. הגמרא בחולין צדיק א' אומרת, שרצה לסמא עין שכלו כאבק העולב ומסמא עיני האדם, כך רצה לסמא אין שכלו להביא אותו להכחשת אלוה ממעל. וזה הפירוש, האבק שעלה עד כיסא הכבוד. אומר, וזהו, סימוי עיניו שצדקיהו, הנוגע בעצמות אמונת הבורא יתברך ומציאת כיסא כבודו יתברך. זה כל זה דברי הרב הגדול, הרב כלי יקר. מה אתה אומר? מה? לא אהבת המידות שלו. אז גם פה מה אהבת הממון כדי לעשות בו מצוות? אנחנו עכשיו נכנסים לפירוש הפנימי. תראה, צדיקים חייבים לממונם יותר מגוון, אבל לא צריך למסור נפש על זה. העניין של זה גמרא, מסכת בבא קמא קי"ט, הגמרא אומרת שכל הגוזל שווה פרוטה בחברו, כאילו גוזל את נפשו. החפצים של הבן אדם, יש לאדם בעלות רוחנית עליהם. כביכול גם כן אצל צדיקים שהמקובלים הראשונים שצריכים לברך מישהו שאם החולה לא יכול להגיע אומרים תביא חפץ שלו, תביא בגד שלו, אפשר גם לברך את הבגד. למה? כי יש בעלות של נפש על החפץ של הבן אדם. לכן או הפוך להבדיל, כישופים עושים גם בבגד, יפה. זה אם כן אומר העניין הזה של הבגדים, זה הממון של האדם, זה חלק בלתי נפרד מהאדם ויש לו בעלות רוחנית על זה. אדם עני יש לו עבודת הבירורים קצת, אבל אדם עשיר יש לו עבודת הבירורים הרבה, יש לו עבודה קשה יותר, הוא צריך, יש לו הרבה יותר חפצים לתקן ולעשות, ולכן הוא לא יזלזל בשום חפץ. זה לא בגלל שהוא עשיר, הוא יזלזל בחפצים עכשיו, הוא יזרוק והוא לא צריך את זה, הוא עשיר. למה? כיוון שהוא מסתכל על כל דבר כעבודת הבירורים. זה עושה אצלי תיקון החפץ הזה. אני לא, הוא לא זורק אותו כל כך מהר ומשתמש בו. ולכן, צדיקים, זה הסוד בעניין הזה, חביב עליהם המונם יותר מגופם. פה יעקב אבינו השגיע לשלמות בתחום הזה. שהרי מצד אחד הוא נותן מתנה מכובדת ביותר לאסב, 550 בהמות בדיוק, כמו שעושה פה חשבון החסד לאברהם אזולאי. מה שכתוב פה ברוחיים 580 זה טעות, זה כנראה טעות בדפוס, צריך להגיד 550. היה כאן 490 בהמות טהורות ועוד 60 גמלים ומניקות, סך הכל בדיוק 550. וכמו שמביא חסד לאברהם אזולאי, לכן אנחנו עושים 550 קורבנות מוסף לתקן על המתנה הזאת של הסיטרא אחרא. ויעקב אבינו כאן מבזבז הרבה כסף. זו מתנה מכובדת ששווה מאוד מאוד הרבה. תחשבו, 550 בהמות, רק הגמלים, 60 גמלים, לא נחמד לתת כזה מתנה. כן? אבל הוא נותן את זה בחפץ לב, ואין לו בעיה עם זה. מצד שני, על פחים קטנים הוא מוסר נפש. איך זה עובד? אתה מצד אחד, בבת אחת זה עובד אצלו. מצד אחד אתה מכין מתנה של מיליונים, בכיף, בקלות, אין לך הבעיה עם זה. מצד שני, על פחים קטנים אתה מוסר נפש ועובר את הנחל בשביל זה. אלא מה? זה לרמוז לי שכל הכסף אצלו זה כסף עניין של שלמות. זה עניין של עבודת הבירורים. אם הוא צריך עכשיו לתת לאסב, אז הוא נותן לאסב. צריך לתת לסטרא אחרא, אז הוא נותן לו. אבל לא, זה כמו שעיר לעזה, זה לא אומר זוהר הקדוש, לתת משהו לסטרא אחרא, וזהו. אז כמו שהוא עוד מביא הזוהר, שעל ידי המתנה הזאת ועל ידי השלמה הזאת שיעקב השלים עם עשיו, זכינו שלנו חיי העולם הזה. כי בברכות יעקב שמר אותם לעתיד לבוא, כן? יעקב שמר את כל הברכות שיהיו לעתיד לבוא. ובעולם הזה הכל שייך לעשיו. ולפי זה המצב שלנו קשה, הכל שייך לעשיו, אין לנו כלום. אבל, אומר לך, לא. כאן, על ידי המתנה הזאת שהוא השלים עם עשיו, אנחנו קיבלנו את חיי העולם הזה גם כן. לפני בשבוע משיח.
זה על ידי המתנה הזאת. אומר זוהר הקדוש, אילו היה יודע עשיו, מה, מה הפגישה הזאת גורמת, ומה מטרת השלום הזאת, ומה המתנה הזאת שהוא מקבל, היה הורג את עצמו לפני הפגישה הזאת. ככה אומר זוהר הקדוש. אומר, היה צריך להתאבד לפני פגישה שכזאת, הוא לא הבין מה הוא מפסיד פה. ככה אומר הזוהר, בגדול. ואז הבעל התניא איך שמסביר פה, שהוא נתן לו, כזה בגדר התאותה דלתתה, התאותה דללה, הוא נתן לו את המתנות האלה, ואז מאז ועלה יש לנו שפע גדול, מקבלים מעשיו את הגשמיות בעולם הזה. וזה, אז אם כן, כאן יעקב, מבחינת כלכלית, מבחינת הכסף, הוא מגלה שלמות. שזה לא מעניין אותו כמה כסף יש לו, מעניין אותו, הוא מסתכל על כסף ועל חפצים כנכס רוחני. וזה גם כן, כנראה, גם מה שאמרנו בפרשה הקודמת, שגנופתי יום, גנופתי לילה, בחורף אכלה אני חורף וקרח בלילה. מה זה? אומר שיעקב אבינו מסר נפש עבור הצום שלו, שהיה ללבן, שהוא עשה שם את הצום שלו, כמו שמביא הרב חידה במדבר קדמות, משם הקדמונים, שהצום של יעקב אבינו זה היה נשמות של גדולי ישראל בעתיד. זה לא היה סתם כבשים, זה היה נשמות מיוחדות. למה הוא צריך למסור נפש על עצמו, שבא איזה מישהו בעל חי, רעיב מסכן, גם הוא רוצה לאכול, לוקח איזה כבש, שיהיה לו בתיאבון כמו שאומרים, מה קרה, כמו על הכבש, מה אתה עושה סיפור? יעקב אבינו מסתכן, אותו דבר אנחנו רואים את זה אצל כל האבות, וגם משה רבנו איכשהו גידל צאן, ואם היה איזה אחד שהוא רץ אחריו כמה הרבה זמן, עד שהוא ראה אותו הולך ולשתות מים, וירים אותו על הכתף שלו, זה לא סתם כבש, לא סתם סיפור, זה כל זה עניין של נשמות מיוחדות. והגדול בהם זה היה דוד המלך. דוד המלך עד גיל 30 היה רועה צאן, מי מכלאות צאן לקח אותו ונהיה מלך ישראל. גם הצאן של דוד היה צאן מיוחד. לא לחינם, הוא מסכן את עצמו, וגם את הארי וגם את הדוב יקח עבדך. כמו שאומרים חז"ל שזה היה דוב עם שתי הגורים שלו, וגם אריה עם שתי הגורים שלו. משעמם לך? מה, אתה משחק משחקי גבורה פה עכשיו? מה זה? מי יתיר לך סכן נפש וללכת ולריב עם אריות ודובים בשביל להציל איזה כבש? איפה שמענו מושג הלכתי כזה? מה זה הדברים האלה? אלא זה לא היה סתם כבש, זה היה נשמות מיוחדות, והיה כאן ממש פעולה של מסירות נפש על הדבר הזה. ולכן כשאסב פוגש את יעקב, אסב אומר ליעקב, איך יש לי אחי, יש לי, איך אומר לו, יש לי רב. כן? היה לו גם לאסב, היה רבנים. אתם זוכרים למערך היה רב פעם? כן. היה להם רב, נכון? לא משנה. אחר כך אומר, מה היה? יש לו רב? יש להם רב? אין להם רב. בשביל מה יש רב? להתיר שחק בשבת? בסדר. כן, בקיצור, אומר, יש לי רב. אצל גוי מסתכלים כמה כסף יש לך. תגיד לי, מה אתה? מיליונר, מיליארדר, כאילו, בוא נדבר בסכומים. ככה מדברו. אצל הרב נופל, הבני דודים, ככה נמדדים. כן. לפי מה יש לו? זהו. לפי איזה אוטו אתה נוסע? כן. יש לי רב. אחר כך יעקב אבינו אומר לו, וכי יש לי קול. כך נראה את מלכתי מידי, כי יש לי קול. מה זה קול? אומר לו, אתה הולך לפי מדדים, לפי כמה, מה הסכומים, מה מדובר. אומר, לי יש הכל. כל מה שיש לי זה הכל. זה לא משנה דין פרוטה, דין מאה. אצלי חפץ זה בעלות רוחנית, וחפץ זה תיקון ובירור, ואני צריך אותו. אני עובד לפי זה, זה לא משנה כמה הסכום שיש לי. הרבה או מעט, הכל זה עבודת הבירורים.
וכאן הגיע יעקב אבינו לשלמות גדולה, ואומר וכי יש לי קול. בהמשך למה שדיברנו, כאן עשיו פחד לקבל את המתנה מיעקב. פחד, הוא הבין בתת מודע שלו, כמו שנגיד, הוא הבין שתמון פה איזה בור, כמו שאומרים. הרי יעקב אבינו כמה שהוא תמים תמים, אבל איך אומרים? מים שקטים חודרים עמוק. ביקש ממנו מסכן יזיד עדשים, והוא מכר לו את הבחורה ולקח לו את הברכות, וכאילו מה תמורת איזו ארוחה קטנה, מה? תראה כמה הוא לוקח. אומר, מתנה כזאת של 550 בהמות, נראה לך שזה בקלות? משהו פה לא מסתתר? יעקב, עשיו פחד ממנו, לא רצה לקחת את המתנה. אמר לו יעקב, אין לך מה לפחד לקחת ממני את המתנה, וכי יש לי קול. הגמרא בבבתא דף י"ז אומרת, שלושה קיבלו מעין עולם הבא בעולם הזה, פירושו יראי לה, שכן, ואומר מה זה אברהם יצחק יעקב, שנאמר בכל, מכל, כל, אנחנו אומרים את זה כל יום בברכת המזון, וברך כל אחד ואחד בשמו הגדול, כמו שברכו אבותינו, אברהם יצחק יעקב, בכל, מכל, כל. אברהם נאמר בו, השם ברך את אברהם, בכל, ואצל יצחק נאמר, מכל, וכאן אצל יעקב נאמר, וכי יש לי כל. יעקב מבשר לעשיו, אני יש לי מעין עולם הבא בעולם הזה. פירושו, הגעתי לשלמות. אני לא צריך ממך כלום, אני לא, אין לי כלום, אם אתה רוצה, תיקח את המתנה, אתה לא רוצה, לא תיקח את המתנה, זה רק הפסד שלך. אני הגעתי כבר לשלמות מעין עולם הבא בעולם הזה, ולכן אין לך מה, אין לי מה לקחת ממך, כמו שאומרים. זה מה שרמז לו ואמר לו, וכי יש לי קול. אבל באמת זה לא היה ככה, באמת, היה תמון פה שכל החיה הגשמיות שאנחנו חיים פה, עד שיבוא משיח, הכל זה בזכות המתנה הזאת, כמו שאמרנו, וזר הקדוש אומר, כן? עכשיו ממשיך, אז וירא כי לא יכול לו, והגיע בכף ירחו, ותקע כפיך יעקב באבקו אימו. כאן, בספר תורת חיים, הוא קדום, כן? הוא היה לפני מרן, אני חושב, הוא נחשב מאוד קדום. והוא מדבר פה גם על הסוגיה הזאת, על מה שהוא נגע לו בכף ירחו ומה הוא בא פה. אז כאן קודם כל יש לנו, אומר שכאן המאבק פה הוא על העניין של הבכורה. והוא אומר לו, לא אשלחך כי אם ברכתני, אומר רש"י, חז"ל אומרים, תודה לי על הברכות. מה העניין? אז זה בתורת חיים בחולין, בדף צדיק ב' אומר ככה. אומר, והגע בכף ירחו, נגע בצדיקים וצדיקות, בנביאים ונביאות שעתידים לעמוד ממנו. אומר, נראה לבאר שעניין הנגיעה בכף הירך הוא בא לפגוע פה בעניין של הבכורה. שהרי בזמנם היינו רואים שהיו נשבעים סימנה ידך תחת ירחי, ככה דרך השבועה. וככה מביא אבן עזרא, ושככה מנהג הגויים עד היום, מלכי הגויים, המלכים של הגויים, משביעים, אומר, סימנה ידך תחת ירחי, להראות שהוא עבד לפניו. זה כמו עבדות, גם אצל מרדכי עם המן, נכון? כתב לו גם על הירך. אז לכן, אומר, זה לרמוז שהוא עבד מתחתיו, כל שבועה זה בירך. וזה מה שכאן יעקב גם עשה עם עשיו. ברגע שהיה את מכירת הבכורה, וישב עלו, נכון? עשיו נשבע ליעקב, זה לא היה מכירה דיבורים באלמה, דברי אמונה. לא, עשה איתו קניין, עשה איתו שבועה. איפה נשבע לו? בירך. כאן המלאך של עשיו בא לפקפק במכירה של הבכורה, ולכן תקע את כף ירחו לומר לו, אני לא מסכים לבכורה. לא מסכים למכירה. המכירה הזאת שהיא מתבטאת בירך שלך, פה עשיו נשבע לך, נוגע לו בזה ולא מוכן להמשיך את הדבר הזה. אומר, ועפי זה מובן, מה שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, שמלכות רומי הרשעה, אחת ל-70 שנה מוציאים אדם שלם, ממרכיבים אותו על חיגר. מה זה? לרמוז ליעקב אבינו, שהוא כביכול היה חיגר, נכון? שנגע בכף ירחו, להראות שאין ממש במכירת בכורתו של יעקב, אלא עשיו הוא השלם, והוא רוכב על חיגר, זה אומר שהעיקר זה עשיו. זה נרמוז לדבר הזה. אומר, לכן,
אומר לו, שלחני, אומר לו, לא שלחך, כי אם ברכתני. אומר, אם אתה לא מודה לי על הברכות, לא משחרר אותך. ואז הוא היה חייב להודות לו על הברכות, וככה נגמר הסיפור. אבל לא, הסיפור לא נגמר אף פעם. וככה מביא בתוספות על התורה. תוספות על התורה אומר, הרי הכל התחיל, כמו שרבי יוסף בכור שור אומר, שבשעה שאת מכירת הנזיד עדשים במכירת הבכורה, אז בא אסב מהשדה, והוא עייף, כמו שאומרים חזל, חמש עבירות עבר באותו יום, ואחזו בולמוס. זה פיקוח נפש. והוא בא ליעקב, מבקש ממנו, עליתני נע, פירושו, הוא לא מסוגל לקחת כפית ולהכניס לפה. הוא לא יראה איפה הכפית נמצאת, הוא לא יוכל לעשות הפעולה הזאת. הוא מתחנן לו ואומר לו, בבקשה ממך, אני אשכב ואתה תתחיל לשפוך, כן? ואז יעקב מתחיל לעשות אותו מעשה סחטנות שאין כדוגמתה לכאורה. אומר לו, תמכור לי את הבכורה. מה זה הדברים האלה? תבקש 100 שקל, כמו לסיר צ'ונט, מה הסיפור? כן, תשלם, מה אתה מבקש דברים מופקעים? אז יש לי כמה הסברים. ההסבר הפשוט הוא, אומר רבי יוסף בכור שור, שיעקב אבינו הייתה לו בעיה אחת בחיים, שזה קצת בעיה, בעיה קשה, שהוא היה אמיתי יותר מדי. בן אדם אמיתי מדבר דוגרי יותר מדי, זה בעיה, אי אפשר ככה להתנהל. וזה ככה יעקב. יעקב בא אומר לאסב, אני לא רוצה לתת לך לאכול. הוא אומר לו, וזה פיקוח נפש. הוא אומר לו, אני מעוניין שתמות. דוגרי בפרצוף, הוא אומר לו, אתה מפריע לי, אני לא מעוניין שתהיה בשטח. הוא אומר לו, למה? מה עשיתי לך רע? הוא אומר לו, פשוט יש לך בחורה. ואם אתה תמות, אני יורש אותך. אז זה שווה לי. ככה. כמו שאומרים, אמר לו בפרצוף את האמת. אומר לו, אם זה מה שאני מפריע לך בחיים. אני מוכר לך את הבכורה, אני לא צריך את זה. ובוא, ונחיה, אני לא אפריע לך. אומר לו, אין בעיה. מכר לו את הבכורה, אמר לו, עכשיו אני מוכן לחיות אותך, ולתת לך מה שאתה רוצה, אין לי בעיה שתחיה, אתה לא מפריע לי בכלל. ככה, דוגרי דיברו. ולכן מובן, מה שאחר כך קרה, שהוא גילה עשיו, שעל ידי הבכורה הזאת הוא איבד את הברכות. כן? אז הוא אמר, יקרבו ימי אבל אבי, והארגה את אחי. מה אומר? כמו שהוא רצה לעשות לי, להרוג אותי, שאני, הוא לא רצה להרוג אותי, אבל הוא לא רצה להחיות אותו, אין דין להחיות אדם ומר, אין דין להחיות אותו, לשבת בצד, מורידים ולא מעלים. כמו שהוא רצה לעשות לי, אני אעשה לו, אני אהרוג אותו, ואז אני ארש אותו. בסדר? וזהו, יקרבו ימי אבל אבי, הרגה את אחי. אומר המדרש רבה, איך להרוג אותו? אומר, קודם כל אני ארוג את אבא, ואחר כך אני ארוג אותו. כן? המתת חסד. כאילו, שלא יסבול אבא לראות יעקב יושבת עליו שבעה, לא מתאים. אומר, הקרב מיטתו של אבא. אומר, איך אני אעשה את זה? אז הוא אומר, אני אלך ואתחיל עם ישמעאל, ואז ישמעאל יארוג את אבא. בקיצור, ככה תכנן איזה, כמו שהוא אומר, תוכניות שלו. אבל הוא לא נרגע. אחר כך שיעקב אבינו בורח, הוא רוצה להרוג אותו, מה בא להרוג? אז הוא שולח את אליפז. אומר התוספות על התורה, שאסף פחד מיעקב. הוא הבין שזה עמוד התורה, וזה לא פשוט להרוג את יעקב, כל ההצלחה אצלו. אז הוא ידע שזה מחיר כבד, מי שיהרוג את יעקב משנה מחיר כבד. לכן הוא התחכם, והוא עצמו לא הלך להרוג את יעקב, אלא שלח את אליפז. כן? ואליפז הזהירה אותו, אמא שלו, תמנע. הרי הייתה צריכה להיות עם יעקב, התחתן עם יעקב. יעקב לא רצה אותו, התחתנה עם עשיו והולידה את עמלק. כן? אז אם כן, תמנע הזאת הזהירה את אליפז, הבן שלה, ואמרה לו, תיזהר, אל תהרוג, הוא עושה אותך כבשה שחורה, הוא מפחד להרוג את יעקב, הוא שולח אותך. היא הזהירה את אליפז, אל תעשה את זה. ואז באמת הוא לא עשה את זה ולא הרג אותו. אחר כך... מפחד. מה? הוא מפחד, הרי דיברנו שבוע שעבר. שיעקב היה מאוד חזק. אה, זה... זה מעניין, נכון. זו שאלה מאוד טובה שקשה לענות עליה. יעקב לא הורג את אליפז ולא מפחד ונותן לו את כל הרכוש. הגיעו לפשרה כזאת, היא לא מעניין. זה סוגיה. שהוא לא הרג את אליפז, זה מעניין. והיה תלמיד שלו עוד. רגע, בוא נגמור את הנושא, כי זה נושא אחד. אומר התוספות על התורה, הם לא נרגעו,
וגם פה זה התורת חיים אומר את זה פה, אומר שיצאו ישראל ממצרים, בא עמלק להילחם בישראל. מה? עמלק זה הבן של אליפז, נכון? הוא כל זה על העניין של הבכורה, לא עניין אחר. למה? מה נזכרת עכשיו? אומר, בגלל שביציאת מצרים בא הקדוש ברוך הוא וחתם על הבכורה ואמר, פעם הראשונה בסנה, שהקדוש ברוך הוא מדבר עם מי? עם משה? אומר לו, בני בכורי ישראל. חתן פה חתם הקדוש ברוך הוא על הבכורה. פה נחתם. שמע את זה עמלק? כן? מיד בא להילחם בישראל על הדבר הזה. אז כל המשחקים פה, כל ההיסטוריה פה, זה בגלל העניין הזה של הבכורה. וזה אומר הפסוק בהפטרה, מחמס אחיך יעקב, תחסך בושה. זה, על מה אתה רב? על הבכורה? זה הבושה שלך. מה אתה מספר? שאתה מכרת את הבכורה בתמורת נזיד עדשים? ויהי ואיזה סבת הבכורה, הרי אתה בעצמך מכרת את זה בזול, לא רצית את זה, עשית צחוק מזה. מחמס אחיך יעקב, מה שאתה טוען והתלונות שלך, שאחיך יעקב חמס אותך, תחסך בושה, תספר מה היה. אתה, זה הבושה שלך. אומר הרב הגדול תורת חיים מסיים, לפי זה מובן למה שלח להילחם עם יהושע, עם עמלק. למה יהושע הלך להילחם עם עמלק? אמר משה בליבו, הריני מעמיד נגדו להילחם מי שירש את בכורתו של יעקב, שזה יוסף. כמו שכתוב, בכור שורה אדר לו, ואני נתן לך שם אחד על אחיך. ויהושע ירש את יוסף, כמו שרואים, בכור שורה אדר לו, מלך היוצא ממנו יהושע, שורו, שכוחו קשה כשור לכבוש כמה מלכים. הוא נקרא בכור שורו, הוא נקרא בכור. לכן הביא בכור כנגד עמלק שהוא בא לפקפק פה על העניין של הבכורה. לכן יהושע ניצחו לעמלק. כן, עכשיו אני איתך. מה? עוד לא היה לו ילדים. נכון. אבל אמור לו ילדים, זה מה שהיה בסוף. כן, אבל בינתיים אין לו ילדים, אז אם הוא יורג אותו עכשיו בתור אבק, אז הוא יורש אותו. מצוין. אמור לו, זה לא... אם הוא הורג אותו, כמו אבל שהיה אמור להיות לו ילדים, אין לו. אם הוא היה הורג אותו בתור אבק, הוא היה מנצל את המצב. וזה גם עכשיו מה שקורה, שרוצה להרוג אותו. כן, אח שלו יורש אותו, כן? זה לא בדיוק אח שלו, אבא שלו יורש אותו, אבל בסדר, הוא היחיד, נשאר בן יחיד, נשאר בן יחיד, אז הוא יקבל את זה. כאילו זה כאן היה כאן כל המאבק הגדול עלינו, זה של הבכורה. כאן, מה זה הבני בכורי ישראל? מה העניין הזה, בני בכורי ישראל? מה זה המושג הזה בכורה שאנחנו מדברים עליו? אז הרמב"ן על התורה, בתולדות, ויש בדרשות הר"ן באריכות, אומר שזה עניין של כבוד, מה שהיה באותו דור. באותו דור לא היה כלום, מה היה? אומר זה כבוד. הבן הגדול הוא הבן הדומיננטי של האבא. בדרך כלל הבן הגדול הוא דומה לאבא שלו, בכל התחומים, בכל הבחינות. והוא מייצג אותו בכל מקום. שהאבא הולך, הוא הולך עם הבן הגדול שלו, עם הבן הבכור שלו, נכון? עכשיו, עשיו, ברגע שיעקב אבינו, שיצחק אבינו, נפטר לו אבא שלו אברהם, היה לוויה, ויצחק והולך לבד. למה? עשיו לא מגיע. ברגע שמת אברהם, עשיו מצא טרמפ, ואמר, יצא לתרבות רע, כמו שאנחנו חיכה להזדמנות, כל אחד יש לו את הנטיות שלו, הוא היה לו נטייה, חיכה לרגע שיהיה אוכל לצאת לתרבות רע. ואז הוא יצא לתרבות רע. ובמקום ללכת ללוויה של אברהם, של הסבא, וללוות את יצחק בלוויה, הוא הבן הבכור, יצחק אבינו לא הלך עם הבן, וכולם שאלו איפה הבן? איפה הבן? כאילו, מה זה היה? האבא הולך לבד. זה היה חסרון גדול שהוא הלך לבד, ולכן היה כאן חסרון מצד הבושה, היה בושה ליצחק על הדבר הזה. וזה כאב מאוד ליעקב הדבר הזה, למה עשיו מבזה את האבא בתחום הזה, כמה שהוא כיבד אותו, היה פה ביזיון גדול. ואי וזה סבתא בכורה, הוא אומר, איפה אתה? היה לוויה היום, אבא היה צריך ליווי, היה צריך מישהו שייצג אותו, ואתה לא היית. איך זה עובד? למה אתה ככה עושה?
אומר לו, אני לא רוצה את זה. הוא אומר, אתה לא רוצה, תביא, אני אהיה תחתיך, אני אעשה את התפקידים במקומך. אתה לא יכול להשאיר את הזירה ריקה. ככה זה פשט הדברים. אבל כאן אנחנו מדברים פה על בני בכורי ישראל, אנחנו מדברים לדורות. הבכורה זה עניין שלנו ועניין של דורות. מה העניין הזה? אז מסבירים המפרשים בספרי החסידות מבואר, שזה עניין המשיכה הרוחנית שיש ליהודי. יהודי, יש לו את הבכורה, פירושו, שיש לו עניין משיכה רוחנית. לא יהיה לו הנאה מעולם הזה לעולם. ממש כמו גוי. גוי יש לו סיפוק ונהנה מעולם הזה. יהודי, בני בכור ישראל, לעולם יהודי לא יסתפק במה שיש לו. תן לו, יש לו מנה, רוצה 200, אצל יהודי זה נאמר בגדול. אין לו, אף פעם הוא לא יכול ליהנות. למה? כי הנאה האמיתית שלו זה רוחניות. זה הרוחניות. זה, לקחו ממנו את הטעם מהחיים, כמו שאומרים, נתנו לו את הרוחניות. אם הוא מגיע לרוחניות, הוא יגיע לסיפוק. אם הוא לא יגיע לרוחניות, לא יגיע לסיפוק. וזה המעלה הגדולה של בני בכורי ישראל. כמו משל שהיה, יש ספר הרענג על התניה, הוא מביא משל נפלא בדבר הזה. אומר, היה מלך אחד שהיה מבין מאוד מאוד גדול בנגינה. היה אוהב מאוד ומבין עמוק בנגינה. ופעם אחת הוא הלך ליער, לצוד, והוא שומע את ניגון הרועה. היה שם איזה רועה אחד, יושב ומחלל לו בחליל שמה. והמלך הוקסם לניגון, ניגון חדש שהוא שומע. וניגון מיוחד, מיוחד שהוא לא שמע בימי חייו. ויש דבר כזה שהניגון לוקח אותך. כאילו כמו שאומרים. הוציא את הנשמה. כן, לקח אותו. כל כולו היה בניגון, זה היה ניגון משגע. המלך רשם את התווים במוח שלו, אומר, אני רק אבוא לארמון, אני מיד רושם את התווים, ויהיה לי את הניגון הגדול הזה. מיהר הביתה לארמון, בא לרשום את התווים, נשכח לו הניגון. אז הוציא כרוז בכל מלכותו להשיג את הניגון, אמר, כל מי שיודע לנגן, שיבוא לנגן לפני את כל הנגינות שהוא יודע. נמצא את הניגון האבוד. ואז כולם הגיעו, עומדים בתור והתחילים לנגן. מבוקר עד לילה, נתחילים לנגן. עכשיו, יש דבר כזה בנגינה, כידוע, ערוצים. זאת אומרת, יש את המקמביה, הציגה, כל אחד עם שלו, אומר, יש את הערוץ, כיוון לניגון. יש כאלה ניגונים שהתחילו להתקרב לניגון שהוא חיפש, כן? אבל, כמו שאומרים, כן, מתקרב, מתקרב, זה לא זה. כל פעם הוא מנסה, אומר, כן, כן, זה, לא, זה לא זה. כל פעם ככה היה מנסה את הניגון למצוא אותו. זה המשל. הנמשל, הנשמה שלנו הייתה תחת כיסא הכבוד. הנשמה של הבן אדם, תחת כיסא הכבוד, זה הנאה רוחנית שאין כדוגמתה, וזה דבר הכי גבוה שיכול להיות. ברגע שיורידו את הנשמה לגוף, השכיחו ממנה את הניגון, השכיחו ממנה את הנאה הזאת. עכשיו, הבן אדם יהודי, כל החיים שלו יחפש. הוא לא ירגוע על, על התפקיד והמשרה שיש לו אף פעם. אם הוא סמנכ"ל, הוא יחפש להיות מנכ"ל. ואם הוא מנכ"ל, הוא יחפש להיות לא יודע מה. הוא אף פעם לא ירגע. הוא אומר, תירגע, יש לך מזכורת טובה, אתה מסודר, אומר לך, לא. זה לא בשבילי. אני מחפש תמיד. וכמיד גם כן. יהודים עשו את המהפכות. יהודים, אף פעם אין להם דעה אחת. תמיד את המהפכות בעולם, יהודים הצטרפו אליהם. למה? ליהודי תמיד רע, לא טוב. אומר לך, מה אתה רע לך? אומר לו, אנחנו צריכים שינוי. אי אפשר להמשיך ככה. את הקומוניזם כידוע, היהודים השתתפו בגדול במהפך. היה שם אפילו מנייני מנחה. כן? אחר כך, פה, בתרי מדינת ישראל, 70 שנה, סך הכל, נכון? בהתחלה הם אמרו, אנחנו נכבוש את הערבים, בנימין מלחמה והכל. אחר כך אמרו, לא, שלום. אומר, אתה רואה, לא הולכים מלחמה. אומר לך, טוב, בוא נעשה שלום. בקיצור, לא יודעים מה הם רוצים מעצמם. מחפשים את האושר שאיננו. כמו שאמר, ההוא, שמעון פרס, מה, איך הוא היה אומר, מה האנטנטיבה שלך? אין לו אנטנטיבה, אז עושים שלום, דופקים את כולם. אין לו אנטנטיבה. הוא מחפש, אה? הזכרת אותו. העלינו אותו באוב. כן, שמעחים עליו. זה בן אדם זה היה. טוב, נמשיך. שמרחם על נשמתו. בוא נמשיך, איך שיהיה, שקיבל אותם בעולם הזה. עזוב אותך מהם, עזוב אותך. טוב, גיהינום קלה והם אינם קלים. אין אתם, זה. בוא נמשיך, איך שיהיה. אה? יהודי.
זה, זה הערב רב שגרוע מהעמלק, כמו שאומר הזוהר. ערב רב גרוע, גרוע מהעמלק זה האנשים האלה. מה שהעמלק לא הכתיא את ישראל, הם עשו. מה אתה מדבר? עזוב אותך, נו, עזוב. אלה ראשי השטן, השלוחים שלו. בוא נמשיך. איך שיהיה, איך שיהיה, אז זה אומר, זה ליהודי. יהודי לא שוכח את, את הניגון, שוכח את הניגון, והוא לא ימצא אף פעם את הסיפוק. אם הוא לא יגיע לרוחניות, אם הוא לא יגיע לשבת וליהנות מרוחניות, לא יהיה לו שום סיפוק. וזהו בני בכורי ישראל. היה על זה מעשה שהיה כך היה. מסופר על הרבי הרש"ב מלובביץ' שהיה לו שלושה נכדות. בלבד. היה לו את הבן שלו, הרבי הרייץ, ושלושה נכדות. והרבי האחרון היה חתן של הרייץ, נשוי לאחת הנכדות. מי? לא. לא, זה אדמו"ר זקן. הרבי הרש"ב... כן. הרבי הרש"ב הלך לחוץ לארץ, לא יודע מה, לרפואה או משהו, חזר, קנה שלושה שעונים לשלושה נכדות היחידות שלו. פעם שעון היה דבר מאוד מאוד יקר. זה היה מתנה לבר מצווה. איזה בר מצווה חתנה. כן. לנו לא היה. לנו לא היה שעון שהיינו ילדים, נכון? נכון. כן. אז אם כן, אז היה שעון, אז הוא נתן מתנה לשלושה הבנות. והרבנית חיה מושקה, אשתו של הרבי, מאוד מאוד צמחה עם השעון. והתלהבה ממנו, מנהון להון, נפל על הידיים והתרסק. פעם זה היה שברירי מאוד, כן, נפל פעם אחת נגמר. ואז היא לא יכלה להירגע. בכתה ובכתה, ולא גמרה להירגע. מה זה? השעון היקר הלך, מת, מת. ואז הרבי שמע את הצעקות, שיצא החוצה לראות מה קרה. אז אמרו לו שהמתנה, השעון הלך לאיבוד, מה לעשות? אז היא בוכה, מספידה אותו. ואז הוא קרא לה ואמר לה, אדמור הזקן רצה לפעול שכל הנכדים שלו יהיו ירי שמיים והוא לא הצליח לקבל את זה. אבל דבר אחד הוא הצליח לפעול, שיהיה להם חוסר הנאה מענייני העולם הזה. אין להם הנאה מהעולם הזה. אומר, והיות שאת נהנית מהשעון יותר מדי, אז היה צריך לקחת לך את זה ואי אפשר שזה היה נשאר לך. כן, למרות שאת נהנית, ככה הוא אמר. ככה אומרים שהשניאור סונים באמת הם מדברים הרבה, כאילו אין להם איזה הנאה, כן. טוב, זה ככה, זה אומר בני בכורי ישראל, זאת אומרת זה הבכורה. הבכורה זה נטייה לרוחניות ולא לעשות עסק מעניין הגשמי. טוב. אבל הכל זה במוח, אם אתה תגיד, אני נהנה מכאן אתה תנדנה, לא תגיד את זה, זה אוטומטי. כן, כן, אבל אין סיפוק, אתה אין לך סיפוק מזה. גם על גשמיות. הכל בראש כמו שאומרים, נכון, כן. אבל זה מציאות שאנשים אין להם סיפוק, מה שהוא לא עושה לא ייהנה. כן. בלי רוחניות אין שום מענה. הלאה. ויאמר, אז הוא אומר, ותיקה כפר עקב ויאמר, עוד מובא פה בזוהר הקדוש, באריכות, שסה ימי השנה כנגד שסה לא תעשה. כל, יש לנו כל עבירה כנגד יום. אומר כאן זה גיד הנשה כנגד תשעה באב. כן? ככה אומר פה זוהר הקדוש. וזה תקע כפר יעקב וכמו ותקע את תומכיה. ויאמר שלחני כי עלה השחר. ואומר לא השחר חכים בהחתני. מה זה אומר? אומר איפה כל המלאכים? היו ליעקב מלאכים, איפה להם שמרו עליו? אומר זוהר הקדוש הלכו לומר שירה. והסמך מהם התאחר מלומר שורה. אמר אני אומר אחרון. אז הוא התעכב פה. הוא אמר שלחני כי עלה השחר. אני צריך לומר שירה. אומר לו, לא, אני לא אשלח אותך, כי אם ברכתני תודה לי על הברכות. כן? מה הוא? לעתיד לבוא? קשה להגיד את זה ככה. שאלות טובות. מובן, מובן. שאלה טובה. אומר, כן? את גיד הנשה, אומר זוהר הקדוש, את ראשי תיבות תשעה באב. זה המשכים. זוהר הקדוש אומר לי את זה תשעה באב, יפה. גיד זה ג' בתשרי, צום גדליה, י' זה עשרה בטבת. 17 בתמוז. גיד ראשי גימטריה 17, יפה מאוד.
זה שלמות של נטיש את העצמות. לא יודע. אבל איך שאומר את, זה זר הקדוש, אומר את תשעה באב. בסדר? אז אומר כאן שגילחתני. כאן מובא בספרים, החפץ חיים אומר את זה, ועוד ספר מובא. אומר ככה, מה נזכר לומר שירה? זה זר הקדוש אומר על השטן. השטן, כמה שהוא נראה רע, וכמה שהוא נראה לא טוב, אבל הוא לא רוצה להחטיא את האדם. אלא, כל המטרה שלו לראות איך אתה מתגבר עליו. משל, כן, משל לבן המלך, שרצה המלך לראות איך הוא מתמודד, איך הוא חזק, ואז שלח אישה אחת לפתות אותו. גם המטרה של המלך וגם המטרה של האישה, לראות איך הבן מתגבר עליה. ברגע שהוא יתגבר, זה המטרה וכולם שמחים. ככה גם פה, השטן גם מעוניין לראות איך מנצחים אותו. ולכן, ברגע שיעקב פה ניצח את השטן, צרו של עשיו, לכן אמר, אני צריך לומר שירה. כשהמלאך מגיע לשלמות שלו, שהוא עשה את השליחות שלו, צריך לומר שירה, אומר סוף סוף יש מישהו שניצח אותו, והוא צריך לומר שירה. ואומר יעקב, מה שמך? אומר, יעקב שואל עכשיו את מי, את המלאך. למה זה, אגיד על השמך, והוא לא רוצה לענות לו. אומר, למה זה תשאל לשמי, ויברך אותו שם. והוא פלי, לא כתוב פה, זה כתוב אצל שמשון. הוא עונה לו, תענה, מה אתה, מה יש לך בעיה לענות? מה הסיפור הגדול פה? פה הרב שבדרון עליו השלום היה דורש ואומר, אומר, מה שמך? אומר לו, אני רוצה שתגלה לי מה הסוד של החיים שלך, של המקצוע שלך. השטן הוא רוב העולם הולך אחריו. ככה יש גמרות בכמה מקומות, וגם בשבת קוף דלת. הרבה גמרות יש על זה. רוב האנשים הולכים לגיהינום, ורוב האנשים הולכים אחרי השטן, עם מעט ועם הרבה. יש לו איזה קסם מקצועי שכולם נוהרים אחריו. ובאמת, הוא אין לו מה למכור. הוא מוכר זבל, הוא מוכר שטויות, הוא מוכר בזול, מלך זקן וכסיל. מה כולם הולכים אחריו? למה כולם בכיוון שלו? למה כולם הולכים אחריו? יעקב אבינו רוצה ללמוד ממנו את הסוד המקצועי, איך משכנעים אנשים, ולהשתמש בזה בקדושה. בוא ניקח את זה לקדושה, ויאללה, נתקן עולם במלכות שדי. מה הוא עושה במקצוע שלו? בוא נעשה את זה בקדושה. ואז הוא אומר לו, מה שמך? שם של האדם מורה על מהותו. גם פה השם שלו, של השטן, מראה על מהותו. אומר לו, תלמד אותי מה שמך, איך אתה עובד, איך עובדים, תלמד אותי סודות המקצוע, כן, יחצנות, איך אתה מצליח לעשות את זה. אומר, למה זה תשאל לשמי? מה הפירוש? אומר, יצר הרע אין לו מה למכור, אין לו מה למכור. כל מה שהוא מוכר זה שאנשים לא שואלים שאלות, הולכים אחריו בלי לשאול למה ומה. אלא בלי שאלות. ברגע שבן אדם שאל שאלה הכי קטנה, למה? מה העניין? אין תשובה? אין מה למכור? הוא אומר, למה זה תשאל לשמי? ברגע ששאלת, אין לי שם. אין לי מה למכור. כל מה שאני מוכר לאנשים זה בלי שכל, בלי חוכמה, בלי היגיון. שאלת בן אדם, מה המטרה שלך? מה הכיוון? מה אתה רוצה? אין תשובה לשאלה. ברגע שהוא התחיל לשאול שאלות, פה יצר הרע נעלם. וזה משל למה הדבר דומה, אומר על הכפר איש הראשון שהביאו אותו ואמרו לו, אתה יודע שיש דבר כזה, סרט. מה זה סרט? מותחים בד, ואתה תראה על הבד הזה דמויות, בניינים, מכוניות, נוסעים, הולכים, מה, כל מיני דברים. הוא אומר, בחתיכת בד, הוא אומר, מה אתה מספר סיפורים? אין דברים כאלה. אומר, בוא תראה בעיניים שלך. אומר, בוא תראה סרט. הביאו אותו, אמרו לו, בוא תראה סרט. ואז הוא יושב, רואה באמת, יש חושך ומראים שם בהקרנה, מראים. הוא לא ימין, הוא אומר, זה עובדים עליי פה, זה לא יכול להיות, יש פה עבודה בעיניים. ואז הוא מתקרב למסך יותר, יושב ספסל ראשון, רואה, מה, תשמע, זהו, זה המצב, זה רואים את זה. הוא אומר, אין, אני חייב לדעת מה השקר שפה. ואז הוא הדליק את האור, הדליק פנס, אומר, חייב לראות מה קורה פה. הדליק את האור, אמרו לו, כל האנשים, אדוני, תחבא את האור, לא רואים כלום. זה המשל, אומר הנמשל,
כל עוד שאתה בחושך ולא שואל שאלות, השטן יש לו מה למכור. ברגע ששאלת, מה אם באתי ולאן אתה הולך, מה המטרה שלי, מה אני רוצה, מה אני עושה, מיד השטן אין לו מה למכור. כלום, אין לו מה לתת לך. אומר, שאלת, מה השם שלי? ברגע ששאלה, אני כלום כבר. אין לי מה, אין, התבטלתי. ברגע שאדם חושב ולו רגע אחד על היצר הרע, מי הוא, מה הוא, מה רוצה ממני? נגמר הסיפור. זה אומר, למה זה תשאל לשמי? ואז ברך אותו, הודה לו על הברכות. מה? אני אומר, יותר אנשים הולכים אחרי יצר הרע. נכון, זה... כן? אז הכוחות הם לא שווים, נראה לי. לא שווים. קרוב להפסד, גם המערשה כותב את זה. במתן תורה, קרוב... קרוב להפסד יותר משכר. ההפסד יותר. ככה זה עובד. זה לא בסדר. כן, כן. אבל מצד שני... או, אוקיי. בוא נאזן אותך. בוא נאזן אותך. שומע. אז בוא נסדר את הסדר. יצר הרע מוכר מזומן. אדם נהנה מיד. נכון? ומלך זקן וכסיל. הוא נותן מזומן, שוחד. ומצד שני, זה כסיל מי ששומע לו. זה כמו שאומרים לך, בוא תהנה בו זה, ואתה צריך לשלם את זה בחובות אדירים, משכנתה אדירה על ההנאות הקטנות שנהנית, נכון? זה טיפש גדול מי שעושה את זה. זה היום המוטו החברתי היום. תקנה, תקנה, יש אשראי, יש זה, רק תקנה. בוא, קח רכב, בוא, קח, בוא, קח. מה, מחפשים אותך מתנות? מה, אנשים אוהבים אותך כל כך הרבה? מה, למה? זה טיפשות, נכון? אז אם כן, זה יצר הרע. יצר טוב, הוא אומר לך, אדוני, הנאה לא תהיה לך בדיוק עכשיו, השכר שאמור לעתיד לבוא, וגם כן לך ובניך חייך, יהיה לך בית טוב, משפחה טובה. עכשיו, היצר הטוב יש לו מה למכור, והוא מוכר טוב מאוד, ובגדול, מחירה אמיתית. רק מה? זה לא מזומן. השקעה לטווח ארוך. מי שרוצה להרוויח באמת, אז הוא לא... יושב ואוכל במסעדות, הוא יושב, משקיע את הכסף, הענאה תבוא לו, עוד מעט הוא יישב, משקיע, עוד מעט יקצור. יצר הטוב, משקיע בגדול, יש לו מה לתת לך, ובאמת, אין מה להגיד שיש לו מה לתת. יצר הרע, אין לו מה לתת, הוא לא מוכר, הוא מוכר זבל, הוא מוכר שטויות, ברוך השם, אין שום פרופורציה, אין שום... כי אנשים, כי רוב האנשים טיפשים, אבל ברגע שבן אדם קצת חושב, קצת... איך אומרים? הוא מפולפל, הוא מוכר סחורה אמיתית. זה כמו שרוב האנשים אוהבים לבזבז את הכסף ולא לגמור את החודש. ברגע שהוא יכול לגמור את החודש ואפילו לחסוך ולקנות ולהרוויח דירה ועוד דברים, ולהיות עשיר, נכון? רוב החסכנים עשירים, ומי שבזבזן, אז הוא לא גומר את החודש, מה לעשות שזה המצב? זה טיפש, בן אדם שהוא גומר, לא גומר את החודש, יש לך, אני חייב לחיות, תן לי ליהנות מהחיים. אתה נהנה מהחיים, אתה לא נהנה. אם יהיה לך בבנק סכום טוב, אם יהיה לך כמה דירות להזכיר, אתה תהנה מהחיים. זה נקרא ליהנות מהחיים. מה שאתה אוכל איזה פיצה כל יום, זה לא ענה מהחיים. לא ככה. כל היום הוא עסוק בדירות. לא, בדיוק. אבל הוא לא מוגד. למה אתה אומר ככה? לא מוגד. כנראה שאין לך את זה, אז אתה מדבר ככה. כל בסדר. כל בסדר. זה דבר מוחשי, אין מה לעשות. וזה רואים היום עם כל המכשירים של הבחורים שמסכנים, היום עם כל הקורונה הזאת מסכנים הבחורים ממש. ממש רחמנות עליהם. וכל המכשירים של הפלאפונים וכל הדברים האלה שמושכים את האדם לחיי העולם הזה כאילו הנהג גשמית ויצר הרע מה מושך אותם. מה המטרה שלך? איזה שידוך תקבל אם תלך לכיוון הזה? באיזה, איך תיראה? הוא לא חושב אחרי דקה מה יהיה איתו, כן? בורח מהישיבה כי המשגיח מציק לו, יותר מדי יושב לו על הזנב, אומר לו אבל אתה תיפול בצבא, אתה יודע מה עשו לך בצבא, בטירונות? זה בטל ב-60 מהמשגיח שעושה לך צרות, מה אתה? הוא לא חושב דקה אחת. אומר, איפה אתה הולך? מהפח לפחת, איפה אתה הולך? לא חושבים ולו דקה אחת, טיפש, נשאר ככה. הולכים אחרי טיפשות ואחרי הבל, וככה זה הסתה. אבל בן אדם רק קצת חושב, קצת פותח את העיניים, רואה את האמת. שמזכה אותנו. אבל לא כל אחד ראוי לשבת בזה.
מה? זה נכון, כן. אתה לא לחמם את הכיסא, אתה יכול לחמם את הכיסא סתם, אז מה? לא, אנחנו בשיטה שכן. לא, לחמם את הכיסא סתם. לא, אתה יודע כמה חתונות אתה מכיר, אתה אומר, פתאום אתה אומר, התחתנו ואני לא יודע למה התחתנתי. מה? מה התחתנת? טוב, יאללה. מי צלם חתונות נהיית יועץ נישואין, אני רואה. טוב. כן, כן. הכל בסדר. ממשיכים. אז זה אומר פה, הכן לא יוכלו בני ישראל לתגיד אנשי כף הירך, עד היום הזה כי נגע בכפריך יעקב בגיד אנשי. חזד אומרים, ואזרח לו השמש. מה זה ואזרח לו השמש? אומר רש"י, לרפות אותו מצלעתו. שמש צדקה ומרפא בכנפיה. זאת אומרת, כאן יעקב אבינו התרפא מצלעתו. זהו, הוא לא נהיה צולע יותר, נכון? אומר, בגלל שהוא לא נהיה צולע יותר, על כן לא יוכלו בישראל להגיד אנשי. אומר, כאן נעשה נס גדול ליעקב אבינו. הוא נאבק עם המלאך והצליח איתו, וזה לא פשוט בכלל. זכר לנס זה הצליעה שהייתה לו, שכל פעם רואים את הבן אדם צולע, אומרים, אתה יודע מה זה הצליעה הזאתי? נעשה לו נס גדול, זה היה, כמו שאומרים, מזכיר לו את הנס. אבל אחרי שבאזרח לו השמש, אחרי שהוא התרפא מצלעתו, על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד אנשי. אנחנו לא יכולים את גיד אנשי לזכור את הנס של יעקב אבינו שהיא ניצול מהמלאך. כל עוד שיעקב אבינו לא יתרפא, לא צריך שלא יוכלו בני ישראל יגיד אנשי. למה? כי יש את הצלעה צליעה. זה זכר לנס. אומר בזה שיתרפא מצלעתו, על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד אנשי. ככה מפרש הרב הגדול החתם סופר. כן. הרב משש. כן. ולא יכולתי ללכת על הרגליים, והייתי הולך הרבה שנים עם מקל. אבל עכשיו התרפאתי, אבל את הנס הזה אני לא יכול לשכוח אותו. יפה מאוד. יפה מאוד. ממשיכים. עוד אומר פה, ואז וישא יעקב עיניו, וירא והנה עשיו בא ו-490, ויחץ את הילדים מלאה ברכב שתי השפחות. מיד הוא עשה את הפעולה האחרונה, בשניות האחרונות, פעולה חיונית ביותר לחצות את המחנה. נשאלת השאלה, מה הוא הרוויח בזה, מה העניין פה? אז יש פירוש בתוספות על התורה, שאומר שהוא עשה ביניהם מרחק יום, והרי כתוב שבאותו יום, למה השקל שניכם יום אחד? באותו יום שמת יעקב צריך למות גם עשיו. אז הוא אומר, עשה מרחק יום, שאם חס ושלום עשיו יהרוג את יעקב, עד שהוא יגיע למחנה השני יעבור יום, ואז עשיו ימות בדרך, כן? ככה תוספות על התורה כותב. למעשה זה לא היה ככה, כי הם נקברו ביחד, נכון? שראשו של עשיו במערה. למה השקל שניכם יום אחד? זאת אומרת שהם נקברו ביחד, אבל לא מתו ביחד. כי האמת היא שיעקב בכלל לא מת, יעקב אבינו לא מת. וכמו שהוא צחק, כשהוא ראה את הראש של עשיו שנופלת. אז יעקב לא מת, אלא נקבר, אבל לא מת. אבל עשיו זה אמת, זה כנראה הפירוש. אבל איך שיהיה, כאן יש פירוש נפלא מאסר שלום מבלז. מה הפעולה הזאת שהוא עשה לחצות? אומר פירוש נפלא. הרי כתוב בברכה בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ורדפו מכם 50, 100. אם 5 רודפים 100, כמה כל אחד רודף? 20. אנחנו מסודרים, נכון? 50, 100, כל אחד 20. אז כנגד 400 איש של עשיו, כמה צריך יעקב שיהיו לו? 20 איש. 20 כפול 5, 400. נכון? וכמה הם היו? 17 בלבד. כולל כל הנשים והילדים, כל המערכת, המחנה של יעקב הייתה 17 בדיוק. חסר לו 3. מה עושים? גם לברכה הגדולה, שרדפו מכם 50, 100, חסר לו 3. מה עושים? לכן התחכם יעקב, וחצה את המחנה לשתיים. ואז הוא שם 10 בראשון, 7 בשני. ואז יש כלל גדול במלחמה, מה האויב עושה, אתה עושה אחריו. הוא חצה את המחנה, עשיו לקח, חצה את המחנה שלו גם. עשה 200-200. אומר 200-200, עכשיו הכל בסדר. יש לו 10 נגד 200, תתמודד. 10 נגד 200 זה בסדר. 50, 100, אז 10 אנשים כפול 20.
זה 200 מסודר. אחר כך ל-200 הבאים יש לך 17 נגד, אז זה מסודר. ככה זה היה ההתחכמות של יעקב לחצות את המחנה. פירוש נפלא שהשר שלום איבז. ואז הוא שם את השפחות ראשונים, ביחד צטיידים על ידי לאה ורחל והשמי השפחות. את השפחות וילדיהם ראשונה, ממש כמו שהם קוראים לזה בעברית, בשר תותחים. אם יש לך מישהו מסוכן פה, שים אותו ראשון, את מי שאתה פחות אוהב. הילדים של השפחות פחות חשובים, שם אותם ראשונים, גם את השפחות וגם את הילדים, שם אותם ראשונים. אחר כך לאה וילדיה אחרונים, ורחל ויוסף אחרונים. מה שנאמר, תודה רבה, אחרון, אחרון, חביב. פה בא הפתגם הזה. נשאלת השאלה, רש"י מביא את זה פה. נשאלת השאלה, מה זה פה? ואיפה לא היה פה קנאה ושנאה ותחרות, הרי יוסף עם האחים, הקטונת פסים רעבו. פה משחק בנפשות, מי ימות קודם, ככה שמים כל אחד קודם, איפה, מה זה צריך להיות? והשפחות אחים, מה זה צריך להיות? ששמים את השפחות בילדים ראשונה? אז זה מובא בספרים הקדושים, שכאן היה צריך הגנה גדולה. סכנה יש פה, יש פה סכנה, וסכנה גדולה. מי המוגנים הגדולים ביותר שמוגנים? זה השפחות בילדיהם. ולמה? אומר, בגלל שהם היו סובלים ביזיונות, נכון? כמו שכתוב בפרשה הבאה, והוא נער את בני בילה ואת בני זלפה נשי אביו. השבטים היו מבזים את בני השפחות. הם היו סובלים ביזיונות, היו מבזים אותם. בן אדם שסובל ביזיונות, ההגנה הכי גדולה נמצאת אצלו. אצלו לא יכול לפגוע במידת הדין. אז אמר יעקב, אם יש פה סכנה, הם הראשונים. הם סובלים ביזיונות, הם הראשונים. כן? ואז אסף פוגש אותו, והוא עבר לפניהם, זה השכינה, רק יעקב אבינו שכינה, והשתחו ארצה 7 פעמים עד גשתו עד אחיו. ויש במפרשים פה, שבגלל שהוא היה צולע, זה נראה כאילו הוא משתחווה. בן אדם שהוא צולע, אז הוא הולך, הוא נראה כמו משתחווה. זה היה ככה, לכן זה היה נראה ככה. סך הכל עבר מאתמול בלילה להיום, אז ככה תפוס לו הרגל. והירוץ, והיפול הצברה, וישקעו ויפקו. כאן אומר זוהר הקדוש, עשיו רצה לנשוך אותו, נכון, וישקעו, נקוד. אז אומר, מה זה ונשקעו? אומר, נשך אותו. אומר זוהר הקדוש, לא. אומר, מה קרה? הוא אומר, כמו שכתוב אצל עוג מלך הבשן, שהנה רשעים שירבבת, ככה קרה לעשיו. באותו רגע שהוא רצה לנשוך את יעקב, השיניים שלו השתרבבו, והוא לא הצליח לנשוך אותו. כן? לא, יש מדרש, זה ככה, זוהר ככה אומר. אז מאז היה לו שיניים בחוץ לעשיו, כמו שפן. כן? נתקע. זה גם, צבאו נעשה שיש ונשבר לו השיניים, זה מדרש אחד, מדרש שני, שרבבת לו את השיניים, כמו שקרה אצל אוג, ככה זה, כאילו, תקע אותו ונגמר הסיפור. ויבכו, כן? בסדר. ואז, אבל מה זה מעניין? זה זוהר. הוא מביא את זה בשם רבי אבא, אני חושב. אבל רשב"י בעצמו אומר אחרת. הלכה היא, בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא נחמרו רחמיו באותה שעה, ונשקו בכל ליבו. מעניין. לא. זה כבר רשב"י בחז"ל. לא. בספרי. רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, לא בזוהר. זוהר זה גם ספר שיש בו ממרות מכמה חכמים. רבי אבא, רבי יצחק, רבי יהודה, כל אחד שם אומר פתגם. רשב"י בעצמו אומר לא. שנשק אותו בכל ליבו. כיפשו אותו. מעניין. למה הבכי הזה של יעקב לא ביטר את הבכי שבכה עשיו? כן, מה לעשות? ואז אומר לו, וישא עיניו ויער את האנשים, את הילדים, הוא אומר, מי אלה לך? ואומר, האלוהים, הילדים אשר חנה להם את עבדיך, שלא יעשה לו עין הרע עליהם וזה, ואז ניגשו כולם והשתחוו. ואז בנימין לא השתחווה, בגלל זה מרדכי לא השתחווה. הילדים, היי, כן. כן, וזהו, ואז ועבר יעקב שלם, בוא נתקדם, יש לנו, הזמן עבר לנו, צריך לגמור את הפרשה, מה שנספיק, ועבר יעקב שלם, כן, שלם מצלעתו, שוב פעם אתה רואה שהוא התרפא, ויהי כן חלקת השדה אשר נטע שם אהלו בתחילה,
כאן יש לנו אבן עזרא מעניין, יסודי, שזה מצווה של יישוב ארץ ישראל. שוויקן, כאן פעם ראשון יעקב אבינו קונה חלקה בארץ ישראל. אומר האבן עזרא, מי שקונה חלקה בארץ ישראל, זה כמו שקנה חלק של גן עדן. ולכן אומר, כתוב כאן את הלשון וייקן, כן, אני אמצא את זה. בטח שיש עניין. מה זה עניינים? זה מצווה גדולה מאוד. מצוות יישוב ארץ ישראל. כמה שיותר דירות לקנות ולהזכיר, זה מצווה גדולה. בטח שיש עניין לקנות. חוץ מזה שזה גם הכי ביזנס פה בארץ, אבל אבן עזרא. חלקת השדה, חלק בשדה. הזכיר הכתוב, להודיע כי מעלה גדולה של ארץ ישראל, ומי שיש לו חלק בה, חשוב הוא כחלק עולם הבא. זה לשון האבן עזרא. זה מעלה גדולה למי שקונה חלקה בארץ ישראל. הרב הגדול, החתם סופר אומר, מי שבנה את ארץ ישראל, בנה בית בארץ ישראל, אומר, זה כמו שהוא מניח תפילין כל רגע ורגע, וגם אחרי מותו. אומר, בזה שהוא בנה את ארץ ישראל, זה נחשב לו מצווה גם אחרי מותו, כאילו הוא מניח תפילין כל רגע ורגע. זה מצווה, מצוות יישוב בארץ ישראל. ויש בה אבני נזר, אבני נזר, יש לו תשובה מעניינת, שהוא אמר, שמי, הרי בהתיישבות, בשנת תפריש ממבט, ממתת, שהייתה התיישבות, אז היו את החקלאים של המושבות, נכון? והיו חלק שהיו בירושלים ובצפת, כמו שהיה תמיד. מה היה תמיד? תמיד היה יישוב יהודי בצפת ובירושלים, אבל הם לא התפרנסו. הם היו מקבלים צדקות כל הזמן, כמו שהיה בזמן מרן, וכמו שהמגיד אמר למרן, בגילוי שלו, מתי, בליל חג השבועות, שכן, אמר לו, אל תפחד לעלות לסל, אני אפרנס אותך. תמיד, לא היה, גם מרן בשכון ארוך מביא את זה, שאין איסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, כי אין שום שדה ליהודי. היה חרם מוחלט לא לתת שום שדה ליהודי. היה על זה, הגויים עמדו על זה חזק, ידעו, ברגע שיהיה חקלאות ושדות ליהודים, הכל הם יחזרו, הם יבנו בחזרה. וזה התחיל בזמן הרב חידה קצת, בזמן הרב שמן עמור, זה היה יותר מחירה הראשון. איך זה היה? היהודים היו עושים עסקה עם ערבי, והם היו קונים את השדה בשקט, בסוד, אף אחד לא ידע שזה שדה של יהודי, והגוי היה עובד שם בתור אריס שלו, כאילו הוא בעל הבית, והוא היה עובד שם בתור אריס שלו, וככה זה היה. והגיעה שנת השמיטה, והיה שאלה כאן של היתר מחירה, זה שמן עמור, הרב של חברון, בזמן הרב חידה, הרב רוביו, הוא הראשון שדן בנושא הזה. היה איסור מוחלט שיש שדות ליהודים, וגם המושבות סבלו מזה הרבה, לא היה פשוט בכלל עם הערבים, היה שמירה, היה זה, כל הזמן הערבים התנכלו לעניין הזה של חקלאות של יהודים בארץ ישראל. האבן עזר כותב שיהודי שיושב ולומד תורה בארץ ישראל ומקבל צדקה מחוץ לארץ, לא מקיים מצוות יישוב ארץ ישראל, אלא רק מי שעובד בחקלאות בארץ ישראל, הוא מקיים את המצוות יישוב ארץ ישראל. והיו הרבה רבנים שחשדו ואמרו על השם משמואל, שהוא התפיס את התשובות של אבא שלו, שזה הוא הכניס את זה, וזה מחשבות של ציונות, ומה פתאום אבא שלו לא אמר את זה, וממש העלילו עליו עלילות על הדבר הזה, ואז הוא כל הכתב יד שהוא התפיס את הספר יורה דעה של חלק ב' של אבן עזר נשרף. לא נשאר, הכתב יד נשרף. זאת אומרת, אחרי שהתפיסו את הספר, הכתב יד נשרף. אז הוא נשבע, הוא אומר שזה היה כתב יד, ואני לא אומר את זה מעצמי, והכתב יד נשרף. כאילו היה כזה לעז, עד כדי כך זה היה מוזר להגיד את זה, אבל זה מעלה גדולה, אדם שקונה דירה בעצם, תראו מה המעלה שלנו, כמה גדולה, כן? זה זכות. שאנחנו פה בארץ ישראל, זה מה שזוכה פה יעקב אבינו. הכל בסדר, אנחנו. אם הכל, אנחנו פה, ואם הכל, אנחנו זה. זה באמת בעיה למכור דירות לערבים, זה איסור חמור. באמת שזה איסור חמור. יש איסור למכור לגוי. להזכיר מותר. להזכיר מותר, למכור עשו. בסדר, זה עוד דבר, אבל אם תכלס להלכה, להזכיר מותר, למכור אסור. זה הוא לא רב ראשי, בגלל שהוא אמר את המילה הזאת לפני כן, שמרו לו... הכל בסדר.
עכשיו אנחנו, מה אני מדבר הלכה עכשיו? יש, אני אגיד לכם, סבא יש לו שיטה שהוא חושב לומר שמותר למכור דירות לערבים ורק לישמעאלי מותר ולנוצרי אסור, וגם בהיתר מכירה שהוא עשה, אז הוא אמר שמותר למכור רק לערבי, אין איסור לתכונן בערבי ורק בנוצרי. וזה אני לדעתי ממש לא נכון. מה פירוש לא נכון? אני אסביר. הרב אדמת קודש הסתפק בזה, האם זה נאמר דווקא בעובד עבודה זרה או לא. למעשה זה לא ככה, אלא גם לגוי שלא עובד עבודה זרה יש איסור לא תכונם. כמו שנאמר לא תכונם שלוש פירושים, לא תיתן לו חן, לא תיתן לו חניה בקרקע, ומה עוד לא מתנת חינם. וכי יש הבדל בין יהודי לגוי? אין הבדל. אלא מה? כאן, אז מה, למה הם, הם נהגו, מה המסבך האדמה אומר? המנהג פשוט למכור דירות לגויים. הם חיו פה, כן, בירושלים, ויהודי היה מוכר דירה לגוי, לא היה בזה שום בעיה, אומר על מה סמכו, אז אומר אולי, אומר הרב מזהדמה, אולי על זה שהם לא עובדים עבודה זרה, אבל האמת היא לא ככה. יש תשובה למערם גלנטי, המערם גלנטי מגורי האריזל, כן, לפני 400 שנה, הוא נשאל בנוגע לאדמות שנמצאים בצור, תרקומיה, עד היום זה קיים, תרקומיה. זה בלבנון. תרקומיה. לא תרקומיה, מה זה פה? ליד חברון? לא, לא זה, לא תרקומיה. אני שואי ב... אני... שם אחר. לא תרקומיה, שם אחר, התבלבלתי. אדמות בצור, בצידון, אדמות שנמצאים בצידון, שיהודים היה שלהם חקלאות שמה, שמה היה אפשר להיות חקלאים. ואז שמה היה נידון על יותר מחירה גם כן, על אותו דבר, האם מותר למכור לגוי את האדמה בשביעית. אז הוא אומר חידוש גדול. הוא אומר שכל האיסור למכור קרקע לגוי פירושו שארץ ישראל שייכת ליהודים, רוב האדמות שייכים ליהודים, ואז אסור להכניס גוי לפה ולתת לו פריסת רגל בקרקע. אבל ברגע שרוב האדמות שייכים לגויים, מה יועיל ומה יוציל עוד אדמה אחת שתיתן לגוי? מילא כבר הם הכל שלהם. לכן אומר היום אין לנו את האיסור הזה לא תכונם במקרה כזה, יפה? וזה היתר הגדול של המכירה שהיה גם בזמן המושבות ותמיד. כל ארץ ישראל הייתה שייכת לטורקים, שייכת לגויים, ולכן, לכן גם בזמן האדמה היה מותר למכור לגויים. לפי זה היום זה איסור חמור למכור, היום זה הפוך על הפוך. לך תראה איך נראה צפת, עכו. עכו, כל צפון עכו, ליד, מהים עד חצי עכו, הפך להיות כפר ערבי מוסלמי מובהק. לגמרי. אתה נכנס לשם, אתה מרגיש באיזה כפר בדואי. ערבי לגמרי. ועכשיו הם משתלטים על המרכז של עכו. הם עברו מהצפון למרכז. ככה זה עובד. ואיך זה מתחיל? הם תופסים רק יהודי אחד שמוכן בתמורת מחיר טוב בבניין למכור להם דירה. אתה מכניס ערבי אחד לבניין, כל היהודים בורחים. מוריד את המחירים של הדירות, וזה מכה. ומה פתאום לבוא ולהתיר את זה? זה גם מי ש, גם מי שחשב שמותר בישמעאלי, ודאי שבמקרה הזה אסור ואין מה לדבר. בזמנו היה... בכל הצפות. חיפה, חיפה. חיפה, גם צפת. גם בצפת הם תופסים. הם כל... ככה הם עושים. גבעה צרפתית פה. והם חוטים ומחטיאים, והם כמו זה, כמו סרטן, צרעתם, שמרהם, גם גשמי גם רוחני. אז לסיכום, אני אומר דברים ברורים, לסיכום, שאסור, אני לא מדבר שמבחינה מה שדיברנו באחרונה, אני מדבר עכשיו שוב על איסור לתכונם. המזבח אדמה, מה שידע שמוכרים אדמות לגויים, זה לא בגלל שזה ישמעאלי ולא נוצרי, אלא הטעם הוא כמו שאומר המערם גלנטי, זה הטעם, שכל האדמות שייכים לגויים, אז מה יעלה ומה יוריד, אם עוד אדמה אחת אתה תמכור לו. אבל היום שהמצב התהפך, והיום ברוך השם רוב האדמות של יהודים, כל אחד שאתה מוכר לגוי, זה איסור חמור. מה השאלה? שאתה נותן לו אחיזה פה וזה האיסור. לכן לסיכום, לישמעאלי אסור. ועוד זאת ועוד, הרב אוירבך בספר מעדני ארץ על שביעית, הוא סיקר את כל היתר מכירה בצורה עמוקה ומבוססת. הוא היה קרוב משפחה, היה לו קרבה גדולה לרדב"ז, לכן הוא היה מאוד מקורף בסיפור של היתר מכירה. והוא כותב
שכמה מחירות נמכרו מפורש לערבי נוצרי. זה לא היה נכון להגיד שהמחירה הייתה רק לישמעאלי, ממש לא. היתר מחירה הראשונים שעשו, עשו את זה לנוצרים, בפועל. זאת אומרת, מה שסבא חשב שזה היתר, זה לא היה חלק מהיתר, אלא מכרו את זה ממש לנוצרים. אלא זה טעם אחר, שאז כל האדמות ששייכים לגויים, אז ממילא יש מקום לומר שאין את האיסור הזה. אבל היום יצא שבאמת יש את האיסור הזה במלוא עוזו ותוקפו. בסדר? מה? כל שכן שאסור, לכול העלמה לנוצרי אסור. הנידון פה על ערבים מוסלמים, והמסקנה שלנו שגם זה אסור. יאללה, בוא נגמור פרשת שבוע, ו... אומר פה, ותצא דינה בת לאה. כאן חז"ל אומרים בת לאה ולא בת יעקב, לשם יציאתה נקראת בת לאה, שאף היא יצאנית הייתה שנאמר ותצא לאה לקראתו, ועליה משלו את המשל כאימא כביתה. רש"י פה משמיץ את לאה, והוא טוען ואומר גם, מכניס בסיפור פה דינה יצאנית, בת יצאנית. למעלה, יש לנו בחז"ל באמת כל מיני מאמרות על לאה. לאה שיצאה לקראת יעקב, המדרש רבה מתקיף אותה בצורה חריפה, שהיא יצאה מקושטת אליו לחוץ, ואומר שהיא יצאה כמו פרוצה, אומר מילה חריפה מאוד עליה. מה זה לצאת בחוץ מקושטת? הוא לא, הוא ממש מותח עליה ביקורת חריפה. זוהר הקדוש משבח אותה בצורה קיצונית, אומר לאה, אם היא לא הייתה יוצאת החוצה למרות כל העסקה שהייתה שם עם רחל, עם הדודאים, אומר לאה, אם הוא היה נכנס לאוהל רחל, היא לא הייתה מוציאה אותו. יש עסקה, יש הסכמים, היא לא תעשה לה את זה. אין מה לדבר. אלא מה? בזה שהיא יצאה לקראתו, רק ככה אז הוא נטע אליה. אבל ברגע שאם היא הייתה, הוא היה נכנס לאוהל רחל, היא לא הייתה מוציאה את יעקב, ולא הייתה מדברת ליד רחל. וכל מה שהיה פה, וגם חמור גרם, אומר זוהר, שחמור גרם, איך היא ידעה שיעקב הגיע, החמור נער, ואז היא ידעה לצאת. זאת אומרת, היא לא ישבה בחוץ וחיכתה לו, גם את זה היא לא עשתה. הייתה כל כבודה בת מלך פנימה, והכל היה בסדר, והיה כאן דברים הכרחיים ביותר למקרה הצורך. והזוהר משבח אותה בצורה קיצונית ביותר. גם המדרש מותח עליה ביקורת ואומר שהייתה כאילו שהיא יצאה מקושטת לחוץ, זה נקרא פרוצה. זה לא כפשוטו להגיד שזה מה שהיה עם לאה. הוא מלמד אותי המדרש איך שאישה צריכה להתנהג ואיך היא צריכה להיראות. אבל, ולא ללמוד כאילו משהו פה מלאה. אבל לא שהוא, אבל לא כאילו להשמיץ את לאה. בוא נסכם, רש"י איך למד את זה. רש"י. בפרשת ויצא, רש"י אומר, ותצא לאה לקראתו, אז אומר שהיו צדקניות שמחזרות להרבות את השבטים. זאת אומרת שהוא רואה בזה דבר חיובי, והוא לא אומר כמו המדרש שהייתה יצאנית. אז כשלמדת שמה וראית שלאה יצאה, אתה לא אמרת יצאנית וחסרון. מה נזכרת עכשיו בפרשת וישלח להפוך את הקערה ולומר שהייתה יצאנית? אז בספר באר מים חיים, בעל סידורו של שבת, יש לו פירוש פירוש נפלא, וגם הרבי מלובביץ' הולך על הקו הזה חזק מאוד, ואומר שיצאנית פה פירושו יצאנית לחיוב. כמו למעלה ראינו אצל לאה יצאנית לחיוב. מה הפירוש יצאנית לחיוב? יוצאת לחזר אליה רבות את השבטים, ככה גם פה לדינה הייתה יצאנית לחיוב. פירושו, אתה יוצאת לעשות יהדות. ולהחזיר בתשובה כמו שהיו עושים אברהם ויצחק. ואיפה? בבנות הארץ, חס ושלום, לא במקומות של גברים, רק במקומות של נשים. הייתה הולכת ועושה יהדות. וזה הפירוש יצאנית. יצאנית לחיובי ולא לשלילי. תקרא עכשיו את הרש"י. על שם יציאתה נקראת בת לאה. אף היא יצאנית הייתה לחיובי, שנאמר ותצא לאה לקראתו. מסיים באר מים חיים, שאישה לא צריכה להתעסק בדברים כאלה. ולהיות בבית, ולא אפילו לא לצאת להרצאות לנשים. למה? כי מה, תראה מה קרה בסופה. אומר, אל האישה כל כבודה בת מלך פנימה. הרבי מלובביץ' חולק עליו, ואומר במחילה מכבודו, למה להוסיף על מה שחז"ל אמרו? חז"ל אמרו, למה קרה לדינה ככה? משתי סיבות, אחת בגלל שלא נתן אותה לעשיו להיות, להתחתן איתו. ומזה גם אתה רואה שהלקוח של חזרה בתשובה וכוח שכנוע. איזה אחד יסכים וייתן את הבת שלו לחתן כמו עשיו.
מה פתאום? מה? ועוד יש לו בת יחידה, כמו שאומרים. למה, מה קרה? אלא מה? היה לה כוח שכנוע כזה חזק להחזיר בתשובה, שזה היה סגור, שאם דינה הייתה מתחתנת עם עשיו, הוא היה חוזר בתשובה. ויעקב היה צריך להשקיע באח שלו, להחזיר אותו בתשובה. והוא קיבל עונש. הוא אומר, לא רצית שהיא תחזיר בתשובה, שהתחתן עם עשיו, אז יקרה לה מקרה הפוך. רגע, זה סיבה אחת. סיבה שנייה, למה... היא הייתה ילדה בת שש, יפה. מסכת סופרים אומר לי שדינה פה הייתה בת שש. כן, שש שנים שהוא היה בבית לבן. זה היה רק מקובל. גם היום בדובאי זה ככה. בדובאי, 70 לוקח בתיירים. מה? זה היה תיקון גדול. זה טעם אחד, טעם שני, בגלל שהוא איחר את נדרו, קרה לו את המקרה הזה. לכל פנים, למה להמציא המצאה חדשה שלומר שהיא בגלל שהולכה לעשות יהדות, בגלל זה קרה לה מקרה כזה. ככה הוא מותח ביקורת הרבי נגד הזה, והוא אומר שהפוך, שאנשים יש להם תפקיד גם כן לעשות יהדות ולא רק לשבת בבית. זו שיטה מאוד חזקה של הרבי בעניין הזה. זכותו יגן עלינו. בחנניה בן הקשה אומר... Yeah.